דורותיהם מברכים לשלום את אנשי ונושאי חברת ישראל בצאתם בפעם האחרונה משדה התעופה העברי של העיר העברית הראשונה אשר שימש להם בית במשך 23 שנה. שדה דוב וארץ תעופה בארץ ישראל מהנחיתה הראשונה על מסלול עפר בשנת 1936, המקום בו נזרעו הזרעים הראשונים של חיל האוויר. אחרי 83 שנים של פעילות, מיליוני המראות ונחיתות, עשרות מיליוני נוסעים, סוגר השדה את שעריו. בלב כבד אנו נפרדים מהשדה שהיה לנו לבית. בשם הפקחים, הכבאים, אנשי הכנף ואנשי רשות התעופה, אנו מצדיעים לכם. הגביעו, פעלו והצליחו. ישראל 451, כאן תמרור, בפעם האחרונה עבור לבן גוריון TMA 120.5 סוף. ביסר 451, תודה רבה, ריגשתם, שיהיה ערב מצוין, עוברים ל-125, נשתמע.